לדבר עליו. יותר מאוד, מה זאת אומרת? אי אפשר גם לרקוד אדם ללמוד כלכלה. כמקצוע. לא משנה, אני עושה פה ככה. עכשיו תראי, אבל, עוד פעם, בוא נגיד, אוקיי. את שואלת כמה להתעקש או כמה לא להתעקש, נכון? כן. רגע, אני רק רוצה לסיים את הרעיון הקודם. יש בן אדם שזה לא סותר אצלו, הוא אומר, אני אזרום עם החיים, וזה שהחיים כרגע נתנו לי רצון עד מכוכב נולד, ואני אזרום עם החיים, שאם אחר החיים ידחפו אותי לכלכלה, אז אני אצא מתמיד בכלכלה, כאילו זה לא סותר דבר לדבר. מהות השאלה שלה, מהות השאלה שלה, זה ברגע שהיא רצתה להיות רקדנית, והחיים דוחפים אותה לכיוון ללמוד כלכלה, האם היא צריכה להמשיך להתעקש דווקא על הריקוד, או להגיד לא, בוא נזרום לכלכלה. זה מהות הדבר. אם בסוף אני אהיה מאושרת מזה, או שאני הולכת בדרך שלא נכונה, ואז אני מרגיש פספוס כל החיים, ואצטער על מה שלא עשיתי. כמה ללכת עם ריקוד? למרות, יכול להיות ללמדי כלכלה, תרוויח הרבה כסף, ואז תוכלי ללמוד ריקוד, ואז תגידי, וואלה, עכשיו יש לי גם ריקוד וגם כלכלה. עד שזה יקרה, יכול להיות שאני כבר אהיה בגיל שאני לא יוכל לרקוד. ויכול להיות גם משהו אחר, שאת תנסי לרקוד, ואז לא יהיה לך מה לאכול. גם זה יכול להיות, אתה יודע. אז תגידי, טוב, עד שאני אלמד מקצוע, כבר לא יהיה לי איך לאכול. טוב, השאלה. אז בואו נתחיל מההתחלה. תסתכלו רק בואו, תתבוננו בדבר. השאלה שלה, אפשר להסתכל עליה מכמה זוויות. אפשר להסתכל בזווית הכללית, האם לאדם יש ייעוד בחיים? אוקיי, ואפשר לקחת את זה לשם. אבל יכול להיות שהיא בכלל לא מעניין אותם יש ייעוד בחיים או לא. כאילו לא מעניין אותה שאלה פילוסופית, האם יש ייעוד בחיים? נגיד יש ספר שנקרא, איך קוראים לו? כל אדם יש לא, שנייה, איך נקרא הספר? יסוד החסידות. ראש העמדה. כן, מה כתוב? עשיתי שם. מה כתוב שם? שהתפלל להתעמד לאדם, יש ספר שנקרא מסילת ישרים של דתיים, שמתחיל ככה. איך מתחיל הספר? יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברר ומתעמת אצל אדם מה חובתו בעולמו. כאילו קודם כל הוא מניח שיש לך איזה מטרה, ואיך אתה יודע מה הדבר הראשון שהכי חשוב הוא בחיים? הדבר הראשון שהכי חשוב בחיים צריך להבין לאיפה אתה צריך להגיע, מה אתה חייב לעשות? זה דוגמה. עכשיו זה תפיסה אחת. עכשיו אפשר לשאול, האם באמת יש איזה מטרת על בחיים? וזה נושא אחר. אבל מה שאני, מהשיחה איתה, מה שאפשר להבין, שיותר לדעת איך לבחור. שפחות מציק לה הקטע של הכללי, מציק לה ברמה הרגשית. יעילות הבחירה. כן, אבל פחות מציק לה שאלה פילוסופית. יש עליון? אחד זה ברור. אחד הכל ברור היום. שים לב שקצת יותר קר לך, הכל ברור. או שפשוט הוא לא מספיק תהני כדי לראות את מה שלא ברור. טוב, בכל מקרה... טוב, בכל מקרה, תקשיבו. דווקא אפילו שאלה חלוספית יותר מעניין. אותך כרגע. כן. יפה. אבל בוא נתן לתשובה. אז היא אומרת כזה דבר. היא רצתה ללמוד ריקוד. וחלמה על קריירה בריקוד. אבל נסיבות החיים מובילות אותה כרגע לכלכלה. ואת מפחדת שתהיה לך תחושת החמצה וכו' וכו' וכו'. נכון. נכון, אמת. כמו בן אדם, נגיד... יש את זה להרבה אנשים, אני אגיד, הוא רוצה קריירה, והוא לא יודע במה לבחור, איזה מקצוע לבחור, ואם הוא כבר מוצא, הוא לא יודע באיזה חברה לעבוד, ואולי אני אעבוד פה, אני חושב שחמצתי שם, והוא אומר, אני אעבוד בארץ, אני אעבוד בחול. יש את המקצועות האלה כל הזמן. עכשיו, מה התשובה? אז מה את רוצה? מה, בשורה רע או בשורה טובה? שנייה. מה קודם? קודם את הרע. אוקיי. הבשורה הרעה היא, שלא משנה מה תבחרי, תמיד יהיה חסר לך משהו. אם תלמדי כלכלה ותצליחי, אפילו תצליחי בזה, תראי, בוא נגיד שלמדת כלכלה. עכשיו, אם לא תצליחי בזה, תגידי, אולי לא הצלחתי בזה כי זה לא מה שמתאים לי, אולי הייתי מלמד משהו אחר, זה מתאים לי. אם תצליחי בזה, תבוא לך מחשבה, רגע, אם למדתי כלכלה, אפילו שחשבתי שזה לא מתאים לי והצלחתי, כמה הייתי יכולה להצליח, אם הייתי עושה משהו שמתאים לי. כאילו לא משנה איך צריך את זה. עכשיו, בוא נגיד שתעשי ריקוד ותצליחי. תגידי, רגע, וואלה, באמת חיים טובים, אבל אולי אם היית עושה משהו אחר, הייתי מצליחה עוד יותר. עכשיו, בוא נניח שרק בתוך ריקוד, גם בתוך ריקוד יש התלבטויות, זה לא ש... טוב, אני עושה קריירה בריקוד ואין לי התלבטויות. גם בתוך הריקוד יש התלבטויות, האם אני צריכה לרקוד ככה או ככה, בלהקה או לא בלהקה, ואיך אני צריכה לפתוח עסק, ואיפה אני אעבוד, ואיך אני... ולמה אין מספיק כסף? לא, לא, בוא נניח, עכשיו, בוא נניח, נגיד שתרוויחי כסף, נגיד שתהיה הכי מפורסמת בעולם בריקוד, לא יודע מה. עדיין אין לך ספקות, תגידי, מה, באמת אני חייב בשביל לרקוד? אולי בא לי לעשות משהו אחר.
היה נגיד את ההוא ששר את השיר גנגנם סטייל הזה, נכון? שהוא כאילו מאוד מוצלח, אבל הוא החליט שעכשיו הוא פעם אחרונה שר את השיר הזה, הופיע באיזה מקום, אמר, אוקיי, זה הפעם האחרונה שאני שר את השיר. מי שהתחייבתי לו מראש בחוזה לשיר את השיר הנשאר, וזהו, כי נשבר לו, זאת אומרת, כאילו, גם שהוא הכי הצליח, גם שהוא הצליח בכל העולם, בוא תשיר את השיר, הוא אומר, כאילו, כמה אפשר? אבל את יכולת שתהיה הקדנית הכי גדולה בעולם, ותגיד יום אחד, נמאס לי, אני מרגישה שאני רובוט, שצריך לשעשע את ההמונים, כאילו, מה אני רוצה? תבינה, כי נגיד שאת רוצה ריקוד. למה את רוצה ריקוד? כי הלב שלך רוצה ריקוד, או כי... או כי חברתית אולי זה נתפס בינך כמשהו מסוים. ונניח שהלב שלך רוצה ריקוד, נניח שהלב רוצה ריקוד. אבל הלב רוצה את הריקוד, או שהלב רוצה להשיג תחושה מסוימת. נגיד הוא רוצה חופש, ואת החופש את מקבלת דרך הריקוד. מבינה את הכוונה? נגיד שבן אדם נגיד רוצה לרקוד. למה נגיד מלכתחילה נגיד רצית לרקוד? יש בן אדם שאומר, אני רוצה לרקוד, כי אז אני רקדן מפורסם, נגיד. אז הוא בכלל לא רוצה את הריקוד, הוא רוצה משהו אחר. אבל יש נגיד בן אדם שאומר, הריקוד עושה לי טוב. אבל אם אתה רוקד יותר מדי, מגיע איזה שלב שהריקוד כבר לא עושה לך יותר מדי טוב. זה כמו נגיד שגלידה עושה לך טוב, אבל אם כל הזמן תאכל גלידה, אתה כבר לא נהנה. עכשיו, אנשים לא יודעים את זה. הוא אומר, לא, אני רוצה גלידה. אבל אחד שאמר, אני רוצה כל... אמר, טוב, אם אני כל כך אוהב גלידה, אולי אני אעבוד בלטום גלידות. אבל אז אתה כבר לא נהנה יותר מהגלידה, כי אתה כל היום אוכל גלידה. מה שאני בא להגיד, שיכול להיות שריקוד, מה נגיד מייצר ריקוד עבורך לצורך העניין? מה הוא מייצר? חיים כאלה של לעבוד עם הגוף כל היום. את מצליחה לראות את החיסרון שבדבר? האם את מצליחה לראות את החסרונות שיש בלעבוד עם הגוף כל היום? כן, כי עשיתי את זה בתיכון. איזה חיסרון? מתחילים גם בהדרותיות. בתוך, בגלל הריקוד. כן. גם יש תשעות מסוימת, גם מתעייף. אתה מתעייף בגלל הריקוד. ובנוסף לכל זה, רקדן גם מאוד מפחד בגלל שהגוף הוא מכונה מוגבלת, כי בסופו של דבר את התבגרי עוד קצת, והגוף, גם אם ממש תרצי לרקוד, את לא תוכלי לרקוד. אז את מראש, זאת אומרת שגם בריקוד יש חסרונות, ואז אתה מתחיל לפחד, אתה אומר, רגע, מה אם כשאני מבוגר ואני לא אוכל לרקוד? אם פתאום אני אפול ולא יודע מה, אקבל מכה, לא אוכל לרקוד. זה פחד, לעומת זאת בכלכלה, נגיד, לכאורה, זה מקצוע שהוא... את יכולה גם להיות חולה ולהיות כלכלנית, נניח. כן. קצת שני, יש חסרונות אחרים, בכל... מה שאני בעצם באתי להגיד, הבשורה הרעה היא, שלא משנה מה תעשי, תמיד המוח שלך יגיד לך, תקשיבי, אולי יש משהו יותר טוב. ברמה העקרונית, כאילו זה הבשורה הרעה. עכשיו, מה הבשורה הטובה? הבשורה הטובה היא, שאם הצלחת להבין את הבשורה הרעה, אז זאת הבשורה הטובה. זאת אומרת, אם באמת הבנת שלא משנה מה תעשי, תמיד את תתלונני, אם הבנת את זה והפנמת את זה, עכשיו הבשורה הטובה היא שעכשיו את בעצם יכולה לעשות מה שאת רוצה. תתלונן. להתלונן כשבא לך. את הבנת הכוונה? אתה יכול שקט. לא עכשיו, אז תשתדל. לא, אבל זה באמת כאילו, אתה לא משתחרר, אני משתדל שתמיד יהיה בחיסרון. איך אתה משתחרר על זה? גם אני יודע שאני תמיד בחיסרון, אני עדיין מרגיש חיסרון, מה לעשות? כי אין מה לעשות, אז זה משתחרר. אנחנו מדברים קודם כל על פתרון יחסי, לא על פתרון מוחלט. יש, אני לא רוצה בכלל חיסרון. זה משהו אחר. אנחנו לא מדברים על אין בכלל חיסרון, מדברים על זה שיהיה לך חיסרון באופן מאוזן כזה, כדי שהיא לא תאמלל את עצמה סתם. למרות שמצד שני, אם היא נגיד ממללת את עצמה סתם, ושזה גם את היתרון שלו, כי אז אם היא בטעות חושבת שהיא עשתה משהו נכון, היא גם מאוד שמחה. אבל אם בטעות היא חושבת שאפשר לקבל החלטה לא נכונה, וזה מדכא אותה סתם, זאת אומרת, שאם היא בטעות תחשוב שהיא עשתה החלטה מאוד נכונה, זה גם ישמח אותה סתם. גם זה מתכזז עוד פעם. אבל כרגע היא אמרה שיש לה ספק, היא עכשיו, היא רצתה להיות משהו, ואחרים דחפו אותה למקום אחר. והיא אומרת, אולי באמת הירות שלי לעשות משהו אחר. אז מה התשובה שנתתי לה? התשובה שנתתי לה, כל צורה שלא תעשי, היא לא תהיה מושלמת. אין ייעוד, אין משהו שהוא מושלם. כאילו, כל דבר, יהיה בו איזה חיסרון. ובמילה, את חופשיה לעשות כרצונך. סוג של... אני חושב שעדיף לוותר על לסמוך סתם, כדי לא להתאמלל סתם, ועדיף להגיע למקום שאתה שיש לך ויתור בכל בחירה, פשוט ללכת בדרך הזאת. ולכן, זה כי אנחנו מדברים על זה כרגע, נכון.
תראי, במבט לאחור, את יכולה להגיד שמהמקום שאת חושבת שאת יכולה לקבל החלטה שגויה, ואז זה מדכא אותך, מהמקום הזה את גם יכולה ליהנות מזה שאת חושבת שקיבלת החלטה נכונה. אבל מה האמת? מה האמת? דוגמה, נגיד ניקח את הנושא הקודם שהוא דיבר, אם נגיד בן אדם חושב, מפחד למות, מה הוא מקבל בתמורה? שאם החיים שלו ניצלו, מאוד שמח. נגיד. או נגיד הוא כל יום שמח מחדש, נגיד אם הוא היה חולה והוא התרפא, הוא מוצא חמורה, אני לא מת, נגיד. אבל אם בן אדם לא מפחד מהמוות, אז מה לקחו לו בתמורה? נכון, לא, הוא יכול להיות שמח, אבל לא שמח מעצם זה שהוא חי. כאילו, כי זה לא משנה לו אם הוא חי עומד, אז הוא לא שמח מעצם החיים, הוא עושה לחדרים אחרים. כאילו זה מקזז אחד השני. עכשיו, בוא נדבר קצת על השאלה הפילוסופית, האם ישות בחיים? כן. אם הישבון שאל, נו? זה מה ששאל. אם הוא מבין באמת שכל דבר שלו יש ניסיון ויתרון, זה לא יהיה בעדפה. תשובה. עכשיו אני חוזר בדיוק לתשובה הקודמת שנתן לי לך. אני כבר נותן לך את התשובה. אני חוזר בדיוק לתשובה הקודמת שנתתי לך. אם המוח שלך ברגע נתון יראה באמת את כל החסרונות וכל היתרונות שיש בכל דבר, אז מצד השכל שלך אנחנו נגדיר שאם... עוד פעם, בוא נדייק את זה אחרת. מצד האמת, אתה יכול לראות את כל היתרונות. ברגע נתון לראות את כל היתרונות וכל החסרונות שיש בכל דבר, ואף על פי כן לפעול. איך זה יכול להיות? זה לא הגיוני. אבל מצד השכל הרגיל, אם בן אדם ברגע נתון יראה את כל החסרונות וכל היתרונות, הוא באמת לא יעשה שום דבר. זאת האמת. ולסיבה שאתה עושה פעולות, זה בגלל שאתה ברגע נתון לא רואה את כל היתרונות וכל החסרונות. נגיד היא רוצה ללמוד כלכלה, וכשהיא רוצה ללמוד כלכלה, אתה חושבת מראש איזה נזקים יגרמו לה מכך שהיא תצליח בלימודים ושיהיה לה כסף ושהיא תצליח וכו' וכו'. היא גם לא, אתה עושה את זה. כי בכל דבר שזה חיסרון, אתה מצליח בחיים שזה חיסרון. כל דבר שזה חיסרון כלשהו. עכשיו אם בן אדם ברגע נתון באמת היה רואה את כל היתרונות וכל החסרונות, אז מצד השכל הוא לא היה אמור לעשות כלום. וכמו, אם יש שני כוחות שדוחפים אותך באופן שווה, זאת אומרת, אם זה בדיוק באותו, אז לא משנה, אם זה כאילו בשנייה שזה הופך להיות שווה, אין תנועה. אבל למה זה שווה? אמרתי, אם המוח שלו היה רואה את כל היתרונות וכל החסרונות שיש בכל דבר, ברגע נתון, הוא באמת לא עשה שום פעולה. יש כאילו הנחה שיתרונות והחסרונות שווים. אבל אתה, מבחינת האפשרויות, נגיד, כלכלה, אתה לא הבנת משהו אחר. יש, תמיד יש חיסרון. כלשהו. ויש, תמיד יש חיסרון באופן שווה ליתרון. הבנת את הבדל? לא, הבנתי, אבל פה משהו, פה מדובר על יתרון באחוזים, כלכלה מול ריקוד, כאילו נגיד 80-20, 50-40, 50-40. אתה היית פה כשדיברתי לפני שתי שניות? כן. אמרתי עוד פעם, יש, תמיד יש חיסרון כלשהו. פה יש חיסרון 10%, פה 20%, פה 32%, בסדר? אבל יש שכל יותר גדול, תראה, בשכל, בשכל הכי קטן, אתה אומר לא נכון, פה זה מושלם. שכל הטיפה יותר גדול, אתה אומר לא נכון, גם שם יש חיסרון. שכל עוד יותר גדול, אתה אומר, מה זאת אומרת גם שם יש חיסרון? יש שם בדיוק את אותו כמות חסרונות שפה בכלל. זה מצד האמת. כמות ואיכות ועוצמה וחותם והכל. ובשכל העוד יותר גדול, אתה אומר, אני בכלל לא רואה שום חיסרון. בשכל העוד יותר גדול, אתה אומר, מה זאת אומרת? גם יש שום חיסרון, וגם יש חיסרון, וזה גם בעוצמה אחת, וגם בעוצמה אחרת, וגם פה וגם שם. עוד פעם, בשכל הכי קטן, אתה חושב, לא נכון, שם יהיה לי הכי טוב, שם יהיה לי טוב, בסדר? כמו ילד כזה. לא, אני רוצה את הצעצוע הזה, אוקיי. אחרי שאתה מביא לו את זה, לא, נמאסתי. אבל אמרנו שאתה כל כך רוצה אותו, מה קרה? אז פעם באה, הוא רוצה אותו עוד פעם, אבל מה, אתה לא זוכר פעם קודמת שמאוד רצית בך? הוא אומר, לא, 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 אבל הפעם זה באמת... כל קיץ אתה רוצה חורף, כל חורף אתה רוצה קיץ. כן, משהו כזה. אוקיי, עכשיו, בשכל הקצת יותר גדול, אתה אומר, וואלה, גם שם יש חיסרון. זה לא מושלם, שום דבר לא מושלם, גם שם יש חיסרון. עכשיו, בשכל העוד יותר גדול... רגע, אותו זה שווה או לא? עוד לא שווה. גם שם יש חיסרון כלשהו. מה אתה? רגע, אבל זה לא מודע רגע, והכי קטן הוא לא מודע לחיסרון בכלל? מה? והכי קטן הוא לא מודע שיש חיסרון בכלל? לא, לא מודע באופן מוחלט. באופן יחסי, הוא לא זוכר שיש חיסרון, נגיד הוא רוצה, נגיד הוא מכיר מישהי, אומר, אה, היא מושלמת, והוא שוכח שגם בה יש חיסרון. דוגמה. נניח. עכשיו, אומרים לו, בוא תרוויח הרבה כסף. בוא נגיד דוגמה שמישהו מביא לך מיליון דולר מתנה. אתה מסוגל לראות את החיסרון שבזה? חיסרון? כן? לא.
יפה, אין לך הרבה שכל. איזה חיסרון, נגיד, יש בזה שתקבל מיליון דולר, נגיד, לדוגמה, שזה הפך, קודם כל זה הפך אותך לסוג של נכה. אתה צריך להתאמץ פחות, הפכת להיות נכה. אבל הנזק היותר גדול שיכול להיגרם לך מזה שיהיה לך הרבה יותר כסף, זה שאתה בעצם, המוח שלך יתחיל להיות תלוי רגשית בצורות, לדוגמה. אם עכשיו מביאים לך מיליון דולר, 100 מיליון, בסדר? הרבה כסף, מה אתה עושה מיד? מתחיל לקנות דברים, נכון? אז המוח שלך מתחיל להיות תלוי רגשית בצורות. אבל יהיה עוד יותר. אז מה שאתה לא יודע, שעם המיליון דולר אתה גם מקבל פחד. באותו שקית בחבילה, מביא לך מיליון דולר פלוס פחד. כן, אבל גם יש לך יותר סיכוי לקנות בצורות שאתה רוצה. חוץ מהדבר אחד שהכסף לא יכול לקנות לך, לא לפחד לאבד אותו. כסף יכול לקרות לך הכל. כסף, כן. אתה אמרנו ילד קטן, נכון? לא רואה שום חיסרון. אוקיי, תבין, כסף יש דבר אחד שכסף לא יכול לקנות לך. הוא לא יכול לקנות לך תרופה להיפטר מהפחד לאבד אותו. טוב, טוב, בוא נתקדם. עכשיו יש... מה זה שונה ממצב שלך עכשיו? גם עכשיו אתה מפחד לאבד פחות כסף? אז למה אתה רוצה יותר? לא, כי באופן יחסי, אם נגיד אין לך מספיק כסף, אז אתה צריך להיות מאושר מבפנים. כשיש לך כסף, כל הפוקוס שלך עובר החוצה. טוב, אם אני מדוכה, מה אני קונה? זה קצת שונה, זה לא בדיוק אותו דבר. אם זה לא שונה, אז למה אתה רוצה את המיליון דולר? כי זה יותר מה שיש לך עכשיו. אז זה שונה. אבל אתה תרגיש אותו דבר. לא, זה שונה באפשרויות, לא בפחד. מה אכפת לך איזה אפשרויות? אתה תרגיש אותו דבר. רגע, גם היום אתה מפחד לאבד כסף שיש לך. פה יש לך יותר אפשרויות ברגע שיש לך יותר כסף. אתה חושב שאם יהיה לך מיליון דולר, אתה תרגיש יותר אותו דבר או לא? לא. אתה חושב שתרגיש יותר טוב? כן. זה מה שאמרתי. יפה. אז אם להרגיש יותר טוב, זה גם יש לזה מחיר. כל הרגיש... יפה, זה הכל. טוב, טוב, טוב. אז איפה הכסף, כאילו? איפה אוספים? אני אספר לך, יש עץ. בגינה. טוב, אז ככה, עוד פעם. בשכל הקטן, אתה אומר... שם אין חיסרון. בשכל הטיפה יותר גדול, אתה אומר, לא משנה מה נבחר, גם שם יש חיסרון. עכשיו בוא נגיד בדוגמה שלה. בשכל הקטן, אם אני רק דנית, יהיה לי רק טוב. ואז היא נכנסת לריקוד, או רגע, תן לי לדבר. אבל זה לא נכון, אתה יודע שהיא לא בחרה את זה. תקשיב. למה אתה סתם? אל תגרום לי לכעוס עליך. יש בזה גם יתרונות, אבל לא בכך עבורך. אני מסביר אותך. אני מסביר אותם. יש את המחשבה שאומרת שם רק מושלם. יש את המחשבה שאומרת שם יש גם חיסרון, אבל יש את השכל היותר גדול שאומר, מה זאת אומרת שיש שם גם חיסרון? יש שם בדיוק את אותו כמות חסרונות שיש פה. כי אם אתה מפעיל את המוח עוד קצת, ואתה רואה את ההיפוכים של כל דבר, תראה, חיסרון ויתרון זה ביחס למחויב. אם אתה אומר מחויב לי שאני רוצה משהו, אז אתה בודק עד כמה הדבר הזה מביא לך את המחויב שלך. אבל אם יש לך יותר שכל, בכל מחויב אתה רואה את ההפך שלו, אוקיי? אז אתה מגיע למצב שאתה אומר, אוקיי, אם אתה באמת מסתכל בצורה אובייקטיבית, אתה אומר, כל היתרונות שיש שם, היתרונות עצמם הם גם חסרונות. הצלחה זה חיסרון. לאיזה מחויב? לאיזה מחויב למשל? למחויב, נגיד, שלא לא רוצה להיות קיים, לדוגמה. עוד פעם, יש רצון וגם לא להיות קיים. אבל זה לא מחויב שלה. אתה רוצה להיות קיים? אבל זה לא מחויב שלה. לא. קודם כל דבר על עצמך. תקשיב. לא שלי. יפה. זה לא מחויב שאתה מודע עליו כרגע. כי כרגע הראש שלך מצומצם ואומר, מחויב לי שאני רוצה להיות קיים. ואתה על עצמך שהמוח שלך גדל, והיית רואה את ההפך של זה, ואז היא אומר, כמה שאני רוצה להיות קיים, אני גם רוצה להיות לא קיים. רגע, אבל ביחס למחויב שלי כרגע, אי אפשר לראות את היתרונות וחסרונות. באופן יחסי, מאוד קשה לך כרגע לראות יתרונות וחסרונות באופן שווה במשהו, כי אתה לא באמת מודע לכך שאתה רוצה את הכל באופן שווה. ככל שאתה מודע יותר לכך ככה ממילא, כל החלטה שלך, אתה אומר, נכון שזה ממלא לי את הרצון הזה, אבל מה לעשות שאני רוצה גם את ההפך, ואז מה הצד של ההפך, זה מביא לך את ההפך. לא, אבל איך אני יכול לפוש את הרצון הזה גם, כדי להיות קיים? אם הייתי לוקח את זה כמחויב, לכן כל החלטה היא... תשובה. היא באמת לא משנה, כאילו, מבחינת היתרונות והחסרונות שלך. נכון או לא? אבל אני צריך קודם כל להגיד שאתה מחויב, לפחות קצת. תשובה, אם אתה מתחיל מהחיסרון הגדול, מהמחויב הגדול, אין לך פתרון. תתחיל במחויבים קטנים. אבל בוא נמשיך. ויש אחר כך את המקום שבו אתה חושב שזה שווה, ויש אחר כך את המקום שבו אתה חושב
שזה גם רק ככה וגם רק ככה, ויש את המקום שאתה חושב שאין הבדל בכלל. רגע, שנייה, מה זה רק ככה, רק ככה? שזה גם רק חיסרון וגם רק יתרון. יש מקום שאתה אומר יש חסרונות ויתרונות באופן שווה. ויש מקום שאתה אומר... אז זה לא משנה, נכון? אז זה לא משנה. אז זה לא משנה, אבל אתה סובל מאוד. כי חסר. כן, כי אם אתה מסתכל על יתרון, יש חיסרון... יש חיסרון בכל צד, אבל זה שווה שיש חיסרון. כל פעם שאתה רואה משהו, אתה עובר שלב? יש את המצב שאתה רואה שהם שווים, מה שהם שווים, אתה בבעיה. כשאתה עובר שלב, כשאתה רואה שהם שווים, אתה עובר על השלב שאתה רואה רק ורק, זה קורה לך השלב... השאלה הבאה הגדרה שווים, יש גם שני שווים, גם בשווים יש את הדרגות. יש את ההוא שרואה שיש חיסרון תמיד כלשהו. יש את ההוא שאומר שזה תמיד באופן שווה. עכשיו גם באופן השווה יש שתי דרגות. יש באופן שווה במובן של 50-50, ויש באופן שווה במובן של 100-100. יש אומר, כן, יש בזה 50% יתרונות, 50% חסרונות. ואז אחד אומר, לא, זה 100% יתרונות, 100% חסרונות. למה? כי כל יתרון הוא כבר רק כחיסרון, וכל חיסרון הוא רק יתרון. ואז אתה כאילו נעלם לצורך העניין, ויש את השלב יותר גבוה מזה, שאין אצלך הבדל בכלל, כל המנגנון של החסרונות והיתרונות נעלם לך. זה כאילו, מצד השכל שלנו, זה נקרא אין שכל. ויש את השלב העוד יותר גדול, שבו אתה יכול להיות גם וגם. אתה גם רואה שאין שום הבדל בין, אתה אפילו רואה שאין הבדל בין יתרון לחיסרון, שאין בכלל דבר כזה יתרון או חיסרון, ובו זמנית, ב-100% אתה רואה את זה, ובו זמנית אתה ב-100% אומר, וואלה, יש פה יתרון כזה, יתרון. תראה, בשכל הרגיל, אתה לא יכול בזמן נתון גם לראות דבר, אתה לא יכול גם לראות שאין הבדל וגם להבדיל. לא הגיוני, כי יש הבדל בין לאין הבדל, יש הבדל. אבל באין שכל אתה יכול גם להגיד אין הבדל ב-100% וגם להבדיל. אבל זה לא הגיוני, אז זה לא הגיוני. החיסרון והיתרון שווים, נכון? זה הגעתי, ואז אמרת שאתה לא יכול להיות נפרד, אבל אתה נעלם. סוג של, אחר כך מה השכל הבא? לבנתי השכל הבא, שאתה כבר לא מבדיל בין יתרון לחיסרון, כאילו אם אתה באמת לא מבדיל בין יתרון לחיסרון ב-100% זה כבר הבא אחריו. כי אז אתה כבר לא מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. זה לא אותו דבר. מה? זה לא אותו דבר. כן, זה אותו דבר. אתה חושב שהיתרון שווה לחיסרון, אז אתה לא מבדיל בין. נכון, אבל יש מצב שבן אדם לא מבדיל ואז הוא לא עושה כלום. יש מצב שבן אדם לא מבדיל ועדיין הוא מבדיל. הוא כאילו אומר, אני יודע שאין הבדל, אבל אני מבדיל בכל זאת, למרות שזה לא הגיוני. יש בן אדם שאומר אין הבדל, אני יודע בלב שלם שאין שום הבדל מדבר לדבר, אף על פי כן אני אומר שיש הבדל מדבר לדבר, למרות שזה